היום שבו נולדנו, זה היה יום מיוחד. יום שבו הגענו לעולם מלא באין סוף אפשרויות. מי נוכל להיות, מה נוכל לעשות, מה נוכל להשיג. אבל עם השנים, המשפחה, החברה, הסביבה, מתחילות לעצב אותנו. אמונות, תפיסות, פרדיגמות, עד שנבנה בנו הדימוי העצמי שלנו. והדימוי העצמי הזה מנהל את החיים שלנו. הוא קובע מה אנחנו חושבים שאנחנו מסוגלים אליו, ובדרך כלל הוא מצמצם אותנו. אבל האמת, החיים שלנו יכולים להשתנות ברגע שאנחנו מוכנים להרחיב את הדימוי העצמי שלנו. איך עושים את זה? תתחילו לשים לב לשיחה הפנימית שלכם. תחליפו מחשבה מגבילה במשפט שמעצים אתכם. תעשו צעדים יומיומיים, קטנים, ותוכיחו לעצמכם שאתם יכולים יותר. בכל פעם שאתם עושים את זה, אתם יוצרים סדק קטן בתקרה שהגבילה אתכם עד היום. וסדק כזה מכניס אור חדש לחיים שלכם. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בשיטת דימוי עצמי מנצח. אנחנו מרחיבים את המרחב הפנימי שלנו, יוצרים אפשרויות חדשות, ומתחילים לחיות את מי שאנחנו באמת. אם הגעתם עד כאן, תזכרו, השינוי שלכם לא מתחיל בחוץ, הוא מתחיל בפנים, במחשבה אחת חדשה, בצעד אחד קטן. וזה מה שדימוי עצמי מנצח נותן לכם. כלים להרחיב את הדימוי העצמי שלכם, ולהתחיל לחיות באמת. רוצים להצטרף אליי למסע? תשאירו כאן תגובה או שלחו לי הודעה בפרטי, ואשלח לכם את הדרך להיכנס פנימה.